הלילה ב-10, עניין הבא, הלילה ב-10 בעוד 3 יצאת לדרך התוכנית המדוברת גולדסטאר, שתראה לנו 10 סלב שינסו להפוך תוך חודש וקצת לשחקני כדורגל, ובעיקר היא תביא לנו למסך את אורן זריף בבגדי ספורט. אתה מחכה לזה. מאוד. רגע לפני בעיטת הפתיחה, אני יצאתי לבדוק את התנאים בווילה שבה גרו המשתתפים של התוכנית, והאמת, הם הצליחו להפתיע אותי. עם המבורגר עם צ'יפס, תודה. אפשר לתת לך מצמוץ? אני אקח אותך בחדר הלבשה שלנו. פה המסדרון מתפצל. החלק הזה שמור, החלק הזה שמור להפקה, כמו ששמעת. פה, מימין, חדר כושר. נעול כרגע, זה החלק שלי. כאן אני יושב, כאן דומינגז יושב, סוצקי וקובי עוז. זה הפינה שלי, זה ילדים של סלוצקי. אתה תלית את הילדים של סלוצקי? כן. זה לא נראה לך קצת מוזר? לא, למה? שמתי אותם, ואנחנו ככה כמו משפחה כזאת. אז כמו שאת רואה, אנחנו מחולקים ככה, טוב בשער. המשחק האחרון שלנו, התחלנו עם דומינגז בהגנה, בלם מרכזי, מגן ימני סלוצקי, מגן שמאלי אני, קשר דור, ולמעלה בהתקפה רון שובל ודן שפירא. ואני ואבי מלר ואורן זריף, אנחנו עמדת הספסל. אני מספר 10 כמו מסי. אני מספר 11, אלי אוחנה. מספר 99. אני חושב שזה ראובן עטר. ואחד, זה נאמבר 1. מספר לא ברור. היה לי ויכוח עם זה עם ההנהלה, אבל אני קיבלתי מספר 12. Everybody know tonight to go my brother every day. איך שורדים באמת כל כך הרבה זמן בלי נשים? אתם לא משתגעים פה? ברצינות. צורדים, צורדים. אין מה לעשות, כמו מילואים. אני באתי לפה לעשות פן, חשבתי שאני אעשה פן. 6 אנשים בבית עושים פן מאז שהבאתי לפה את הפן. אם נגיד עכשיו אני אנסה לגעת לרון בשיער, זה לא יעבוד. תנסי, אתה יודעת מה, אני אראה, אולי לך הוא ייתן. באמת, עם כל הכבוד, עד השיער הזה, העציץ שלי הוא שלי. מי אב הבית? לא, יש, כל אחד יש לו פה חלק לא מבוטל בעניין של הבידור. אז אני זריף שעושה לנו קסמים. מי שיוכל את התפוח הזה עד שנה בן זכר, אני מבטיח. אתה קופצת לי עין במשך חצי שנה, הגעתי לאורן זריף, ופשוט העין לא קפצה יותר. די. שניים שיצאו מהארון, אבל אסור לדבר על זה כרגע. ואני מת על הבן אדם הזה. אין ספק שמדובר ביופי אירופאי, והיופי הלטיני ששולט בבית. So take a look at me now. Listen to what I'm saying. Tell me why I do everything to you to be all my way. תראי מה קיבלתי כרגע מההפקה, רגע, אני בשוק. אורן, לא לדבר על השניים שיצאו מהארון. אם הם רוצים שיחשפו את עצמם לבד. And you love to know September. September. I love you in October. Love you very much.